קבוצות לוגיות. המטרה של כלי זה היא לאפשר לארגון ליצור במסופון קטגוריות מוצרים חדשות, המרכזות בתוכן פריטים מקטגוריות מוצרים שונות, שאותם אנו מעוניינים לדחוף. פריטים אלו יופיעו גם בקטגוריות המקוריות שלהם, וגם בקטגוריה החדשה אותה יצרנו. כך נוכל, למשל, ליצור קטגוריה הנקראת מלאי לחיסול, כשרים לפסח או מומלצי החודש. ניגש אל קונסולת הניהול על מנת לבנות קבוצה לוגית חדשה. בתוך קונסולת הניהול ניגש לכרטיסייה הימנית, ובה ניגש אל מוצרים. שם נלחץ על מוצרי החברה, וכאן נלחץ על כפתור שנקרא קבוצה לוגית חדשה. בכפתור זה ניפתח חלון בו נוכל לתת את שם הקבוצה. שם הקבוצה זה שם הקטגוריה שיופיע בתוך המסופון כקטגוריה לכל דבר מבחינת הסוכן, רק כמובן שמבחינת מערכת הארגונית שלנו אין כזו קטגוריה. מומלצי אפריל. תיאור הקבוצה. ברגע שניכנס אל הקטגוריה הזאת, כאן תקפוץ ההודעה שבאה ואומרת את מה שנרשום כאן. מוצרים שחובה להציע. כאן נגדיר מה התוקף של הקבוצה. נגדיר שהיא מתחילה ב1 באפריל, מכיוון שמדובר במומלצי אפריל, נסיים אותה בסוף אפריל. כאן נגדיר אם היא פעילה או לא פעילה. נוכל לבוא ולהוריד את ה-V מפעילה, ולכן הקבוצה פשוט מאוד תעלה מהמסופון. כאן נוכל להגדיר דבר נוסף חשוב, חובת הקלדת כמות לפריטים בקבוצה. ברגע שנוסיף כאן V, לכל אחד מהפריטים שנוסיף אל הקבוצה, הסוכן לא יוכל לצאת מההזמנה מבלי שנגע בכל אחד מהפריטים האלה. מומלץ לא לשים יותר מ4-5 פריטים בכזה מצב, על מנת לא ליצור איזשהו מצב בו הסוכנים קצת מתרכזים על העניין. נוסיף את וויסקי נטול אלכוהול, את חלב וניל ואת בירה הפועל. יצרנו קבוצה לוגית חדשה. אישור. כעת נוצרה קבוצה שנקראת מומלצי אפריל. שימו לב שמומלצי אפריל היא בצבע אדום, מכיוון שהיא עדיין לא בתוקף. ברגע שהיא תהיה בתוקף, היא תהיה בצבע שחור כמו כל הקבוצות האחרות, וב1 למאי יחזור צבעה לאדום. ניגש אל קבוצת מומלצי החודש, ונראה שמומלצי החודש היא קבוצה שפתחנו בעבר עדיין נמצאת בתוקף ולכן היא בצבע שחור. כאן מופיע גם V על חובת הקלדת כמות לפריטים בקבוצה. חשוב לזכור, לאחר שבנינו את הקבוצה הלוגית, יש להגדיר מיון. הגדרת המיון שהיא חלק חשוב מאוד, באה ואומרת מתי רלוונטית הקבוצה הזאת. במקרה הזה החלטנו שקבוצת מומלצי החודש תקפוץ רק ואך ורק אצל לקוחות שאינם חרדים. בנינו מיון חדש, הנקרא מיון לכל הלקוחות למעט חרדים. בסדר המיון הכנסנו פנימה את מומלצי החודש, הגדרנו את המיקום של מומלצי החודש בתוך רשימת הקטגוריות, וכאן בקבוצות הלקוח הגדרנו שהלקוחות הרלוונטיים הם כל הלקוחות למעט קבוצת לקוחות חרדים. הגדרנו אישור, וכעת המיון הזה רלוונטי והקבוצה תופיע אצל כל הלקוחות שאינם חרדים. ניגש כעת אל המסופון. בתוך המסופון נוכל לבוא ולראות שמכולת מ"ם אברהם, שהוא לקוח שאינו חרדי, ברשימת הקטגוריות מופיעות להן כל מיני קטגוריות. אחת מהקטגוריות הנמצאת כאן למטה נקראת מומלצי החודש. בה ישנם הפריטים שהם פריטים שחובה להציע, וכעת אם נבוא וניגע בכל אחד מהפריטים האלה נוכל לסגור את ההזמנה. יחד עם זאת, אם נחליט להזמין רק 6 יחידות מהפריט הזה, לגעת בוויסקי נטול אלכוהול, באצבעות שוקולד לבן ובמיץ טבעי גויאבה ועגבניות, ולסגור את ההזמנה ככה סתם, המערכת תחסום אותנו. בהזמנה זו ישנה חובת הקלדה על הפריטים שברשימה. מכיוון שהוספנו את אותו V במומלצי החודש, המערכת לא מאפשרת לנו לסגור את ההזמנה עד שאנחנו מראים ללקוח גם את גבינת רוקפור, חלב וניל ומילקי. כעת ורק כעת אנחנו יכולים לסגור את ההזמנה. בהצלחה לכולם.